אנחנו עוסקים בקניית מערת המכפלה. אז כמו שכולנו יודעים, קניית מערת המכפלה היא נקנתה מאפרון, נכון? אבל התורה מדגישה שנקנתה גם מבני חטא. זאת אומרת, יש פה גם, זה כמו שהיום, כל פעם שאדם קונה אדמה, בכל מקום שהוא בעולם, אז חוץ ממה שהוא קונה מהמוכר, הוא גם צריך אישור של המדינה, נכון? אז גם פה, בקניית מערת המכפלה, יש אפרון, שהוא הזה ששוקלים לו את 400 שקל כסף, ויש את הציבור. אז אתם מוזמנים, בבקשה, להסתכל ולראות כמה פעמים כתוב בני חטא בפרק כ"ג, שזה פרק קניית המערה. בבקשה. מוזמנים. אחד בפרק, פסוק ג', נכון? פסוק ה'. פסוק ו', פסוק ז', נכון? שלוש, פסוק י', ארבע, נכון? שתיים בי', נכון? לא, גם החיתי, חמש. פסוק ט' ז', שש. מה? שבע, בפסוק כף. איפה? נדחת. נכון, שמונה פעמים. שמונה פעמים מדגישים פה את העניין של בני חטא, לא מספיק פעם אחת. תשע. תשע? תשע. פסוק כף. זה מודגש. מודגש פה בני חטא, נכון? מה יש לבני חטא? מה חשיבותם של בני חטא? אז בואו נלמד כמה דקות לבני חטא, בבקשה, בסדר? יאללה. אנחנו מכירים את בני חטא מפרשת תולדות. בסוף פרשת תולדות כתוב, ויהי עשיו בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בארי החיתי, ואת בוסמת בת אלון החיתי. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. נכון? למה? כתוב שמיד אחרי זה, ויהי כזקן יצחק ותכהנה עיניו מראות, כתוב שהיה עיניו כהו מלראות בעשנן של אלה שהיו מקטרות לעבודה זרה. בבית של יצחק ורבקה, הם מקטרות לעבודה זרה, כן? ועיניו של יצחק כהות מהעשן של אלה. כהות, כמו שכל אחד שם לב, שהוא אפילו לא שם לב, הוא לא, כי הוא לא מצליח לראות מה זה, את עשיו צומח לו בתוך הבית. כל כך הם רעות החיתיות האלה, כן? עד שבסוף אומרת רבקה ביטוי מאוד מבהיל וחריף. ותאמר רבקה אל יצחק, קצתי בחיי מפני בנות חטא. קצתי בחיי? מה זה קצתי בחיי? לא רוצה יותר לחיות. על מי נאמר לא רוצה לחיות? על עשיו. הנה אנוכי הולך למות. לא רוצה. רבקה, אמנו. אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? לא, החיים לא שווים עם האנשים האלה. מה יש בהם? שהם כל כך רעים. שאלה ברורה? אה? יופי. תפתחו פרק י' בבראשית. שם מתואר כל ההתפרטות של בני נוח. מי זה חטא? פסוק קצת וב. וכנען ילד את צידון בכורו ואת חטא.
ואת היבוסי, ואת האמורי, ואת הגרגשי, ואת החיבי, ואת הערכי, ואת הסיני, ואת העבדי, ואת הצמרי, ואת החמתי, ואחר נפוץ במשפחות הכנעני. והיא גבול הכנעני, איפה הוא? מצידון בואכה גררה עד עזה, בואכה סדומה ואמורה, ואדמה וצביעים עד לשה, אלה בני חן משפחותם, מפנותם וארצותם אז מי זה חטא? חטא זה בן שכנען. הם כנענים, ארץ כנען, הכנענים, שבעה. מה עוד יש יוחס לחטא? תפתחו בבקשה פרק למדבב. וזה יגיע לכם את הסוד. בבקשה, מישהו אולי יקרא, פרק פסוק א', ואלה תולדות עשיו ואדום. עשיו לקח את נשי בנות כנען, אמרנו כבר, אנחנו מכירים את הסיפור, את עדה בת אלון החיתי, ואת האוליבמה בת ענה בת צבעון החיבי. יש פה חיתים ויש פה חיבים, נכון? אז מה קורה עם עדה שהיא חיתית, מבת אלון החיתי, כן? בתת עדה לעשיו את אליפז, נכון? ובוסמת, שהיא הבת של ישמעאל, דעת רואל. מה קרה עם אליפז? אליפז, אנחנו פה מכירים אותו פסוק י"ב. והיו בני אליפז, תימן אומר צפו וגעתם וכנז, ותמנה הייתה פילגה של אליפז בן עשיו, והתלת לאליפז את עמלק. עכשיו אנחנו כבר מבינים מי זה החיתים האלה. נכון? החיתים האלה הם קודם כל כתוב שכל שהם מצליחים לגרום לרבקה לקוץ בחייה. קצתי בחיי מפני בנות חטא. אם לוקח יעקב בנות חטא כאלה לבנות הארץ, למה לי חיים? דבר שני, בנות חטא האלה הן גורמות כהות עיניים לתכהנה עיניו, ליצחק, נכון? עבודה זרה. רש"י אומר, כל מעשיהם לא היו אלא לכעס ולעיצבון. מה זה כל מעשיהם לא היו לכעס ולעיצבון? כל מה שהם עושות, של מה הם עושות? להרגיז. כל אחד יש לו טענות שלו בחיים. מה זה? זה מן הנאה הזאת. כל מעשיהם לא היו לכעס ולעיצבון. אתם מכירים אנשים כאלה? כנראה שלא, ברוך השם. אבל יש כאלה שנהנים לצער. הגרמנים ככה היו אומרים. הם היו נהנים מהצער של אחרים. הרומאים היו כאלה. היו מתענגים מהכעס של אחרים, מצער של אחרים. כן? למה הן מקטירות לעבודה זרה? כי זה מצער. כל מה שמצער עושה להם הנאה. עד כאן הבנו מי זה חטא. כן? הבנו מה האנשים האלה עושות. עכשיו נחזור לפרשות השבוע. למה התורה מדגישה כמה וכמה פעמים שמדובר באדמה של בני חטא? איזה חידוש יש בזה? כן? ועוד, אם אנחנו רוצים עוד לראות, אז נראה, את ההדגשה, שהתורה מדגישה את זה, נניח בפרק נון בבראשית, פסוק י' ג'. מה כתוב שמה? שכשהוא מצווה כשקוברים את יעקב, אז מדגישים מפני במערת המכפלה אשר קנה אברהם את השדה מאחת קבר מאת עפרון החיתי על פני ממרא. אם תכתוב עפרון או כתוב החיתי, מה חסר? תסתכל באותו פרק ממתת, אותו דבר.
בפסוק כפתת, ויצב אתם ואומר להם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי לבותי אל המערה אשר בשדה עפרון, החיתי. והמערה אשר בשדה המכפלה אשר פני ממרא, בארץ נען, אשר קנה אברהם, את המסדה מאת עפרון, החיתי. כן? שם קבור את אברהם את שרה אשתו, שם קבור את יצחק ואת רבקה אשתו, ושם קבור את הילה, וקנה השדה במערה אשר בו מאת בני חטא. חלס. כמה פעמים? להדגיש. לא? אתם שמים לב שיש פה איזושהי הדגשה גדולה, שמדגישים שהשדה נקנתה מעד בני חטא? אז מה החידוש שיש בעובדה שהשדה נקנתה מעד בני חטא? עכשיו אני שואל אתכם. אם חטא זה עמלקי, שורש עמלק זה חטא, זה הבן השני של כנען, כן? אחד משבעה עממים, כן? אבל הוא לא אחד משבעה עממים, הוא אחד, כן? זה אחד משבעה עממים. זה לא סתם אחד משבעה עממים. זה הכי, הכי קשה שבהם. הנכים הכי קדושים הולכים למקום של הכי, הכי קשה, אתה אומר. הכי קשה, אלה הכי קשים. אני, יש שאלה, נתתם תשובה, צריכים עוד ככה יותר ללבן את התשובה, נכון? שאלה ברורה, שאלה שנייה. אנחנו קוראים בפרשה, יש הדגשה גדולה שהקניין של השדה הוא דווקא מעפרון. נכון? מה יש בשם הזה של עפרון? מה מיוחד בעפרון הזה? אנחנו כולנו מכירים את העובדה, את הסיפור על עפרון שהציעו לו את הכסף של אבימלך, 1,000 כסף, כסות עיניים, ואברהם הציע את כל הכסף הזה לעפרון, הוא לא האמין. ובסופו של דבר אמר, טוב, תספור לי, ספר לו, הפסיד 600, לכן עפרון חסר ו' בסוף. אבל חכמינו אמרו, דבר מיוחד על עפרון הזה. אנחנו תמיד מכירים את הביטוי שאומר, צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה. רשעים אומרים הרבה, אפילו מעט אינם עושים. צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה מנהלן, אברהם אבינו, שאמר ויקחה פת לחם, כן? בסוף אותן להם, בקר וחלה, ובין הבקר אשר עשה, נכון? לוצ'י והסורגות, שפע גדול, נכון? כמה זה 3 סעים כמחסולת? כמה זה 3 סעים? בכמות. 3 סעים. כמה זה בקילו? כמה זה סעה? כמה לוגי? הכלל הוא, תקחו נייר ועטס, איך פעם אחת, פעם אחת אתם תזכרו איך יודעים כמה זה שיעה. יש כלל אומר, קס קלב יגודו. מכירים את זה? מישהו מוכן לקחת נייר ועט רגע? נכתוב. קף א' סמך, קוף למד ב'. קס קלב. קף א' סמך, קוף למד ב'. עכשיו, בין אות לאות, תכתוב אות, בין כף לאלף, יוד, אחר כך גימל, וו, דלת, וו. מה? עכשיו אתם יודעים, עכשיו יש לכם את כל המשקלים שבעולם. הבית שבסוף זה ביצה. אז לוג זה כמה ביצים? שש. כמה זה ביצה? שתי כזיתות, כמה זה? 54 גרם, בסדר? אז אם אתה יודע כמה זה לוג, כפול 6 זה לוג. כמה זה לוג? 6 כפול 54. לא מסובך, 300 ומשהו גרם, נכון? כן? קו זה כפול 4.
אז כמה זה כפול 4? קו כפול, אמרנו, 4 כפול 300 גרם. קילו 200. קילו 200. כמה? קילו 200 וקצת. להגיע לשאה, נכון? לא, עוד פעם 6. כמה זה? 6 כפול, כמה אמרת? 1,288. קילו 200. 6 כפול 6 קילו 7,200, נכון? זה קו. שלוש שעה. כמה שלוש שעים? 7,200 כפול 3. כמה זה? 22 קילו בערך. אומר אברהם לשרה, לכי תעשי 22 קילו. שלוש שעים, כמה חסולת? 22 קילו, כמה? 22 קילו קמח. תוסיף מים, זה בסוף צד 30 קילו לפחות לחם. 30 קילו, 30 כיכרות. המלאכים אוכלים הרבה. עוד תירוץ אחד, תירוץ שני. זה צידה לדרך. הוא שולח אותם, שיהיה להם גם לדרך. אגב, זה גם הפשט, למה הוא עושה שלוש לפנות בחרדל? למה שלוש לפנות בחרדל? לא חרם על כל הבשר, ילך לעזאזל. לא, כל הבשר הוא אחר כך שולח, לדרך. הוא מוציא אותם בשפע, כן? הלשונות זה מה שהוא מאחל אותם כשהם אצלו. בכל מקרה, זה מה שהוא אומר, אברהם מעט ועושה הרבה. מה הדוגמה? לרשעים אומרים הרבה ואפילו מה אתנם עושים. מי זה הדוגמה? אפרון פה. פה בפרשה. שהוא אומר, קח ממני. כן? איש אם היה לא יכלה לך קודם אותך, הדוגמה למי שמדבר הרבה ואפילו מעט לא עושה, זה בני חטא. כאילו, הם ההפך מאברהם. אם אברהם זה לתת, אם זה, לקחת. אם אברהם היה אומר לו, אני רוצה בחינם, הוא היה מביא לו בחינם? מה פתאום? אז למה הוא חוזר לזה כאן? אני יכול לחזור לשאלה, לטובת מי שלא שומע את ה... השאלה היא, אם הוא היה, אם אברהם היה אומר, אתה יודע מה, בחינם? יאללה, בחינם. כן? אז... אז לא היה, אז הוא לא היה נותן את זה בחינם. הוא נבהל, כתוב עליו, נבהל לאון רע עין. הוא רוצה כסף. הוא מציג את עצמו כ... אני לא איש חומרי, אני איש רוחני, אני כמו אברהם. כן? מדבר הרבה, מציג את עצמו כיפה נפש, אבל בפועל הוא הכי תאב, הכי נבהל להון. זה חטא. זה המלאק, זה עשיו. פושט לפיו אומר, רואה אני טהור, כן, אני הכי מנומס, אני הכי אינטליגנטי, אני הכי זה, אני הכי זה. בפנים הוא הכי רע. כן. זה מתאים לעשיו. זה לא במקרה, עשיו לוקח נשים חיתיות. כי זה מתאים לו, זה לדבר הרבה, אפילו מעט לא לעשות. זה תכונה עשווית, תכונה עמלקית. לא במקרה, מעשיו ומבנות חטא יוצא עמלק. זה העמלקיות. העמלקיות זה דיבור, אני טהור, כן? ובפועל זה ההפך הגמור. אברהם זה בדיוק להפך. כאילו, הוא לא מראה את עצמו, מה זה כאילו אומר מעט ועושה הרבה. פעם שמעתי פירוש מרב סמוטריץ', אבא של בצלאל. הוא אומר, זה מאוד פשוט. כל אדם יש לו צלם אלוקים בתוכו. כן? השאלה, איך הוא מביא אותו לידי מימוש? כל אדם רוצה לעזור. הוא רואה מישהו מסכן, הוא רוצה לעזור לו. כן? אז רשעים, אומרים, הנה אני, בוא נעזור לו, בוא ניתן לו, בוא נזה, בוא ניפה, בוא נשם. בואו נארגן איזה עמותה, ובואו נעשה איזה פרסומת, ובואו נקים איזה... בקיצור, מדברים הרבה לא עושים כלום, אני איזה אמת ברב.
הם פיצו את הצר המלוקים שבתוכם במה? בדיבורים. בדיבורים. הם יצאו את החובה, הם דיברו הרי. או שהם מטיפים מוסר לאחרים. אז הם יצאו, אז הם צדיקים. הנה, טפתי מוסר. התרמתי, קיצור, הרבה דיבורים של מוסריות, ובזה הוא מרגיש צדיק, וזה הוא פיצה את עצמו על הזה, כן? אבל בפועל הוא לא עושה כלום. זה תמיד אומרים על, על הנצרות. הדיבור הכי מרכזי בנצרות זה של אותו האיש שאמר, אני לא כמו משה. משה אמר, ואהבת לרעך כמוך. ואני אומר לכם, תאהבו את האויבים שלכם. ואהבת לו אויבך כמוך. מהחוכמה לאהוב את הרעך, תאהוב גם את האויב שלך. זהו תאהב אותו כמוך. אתם היהודים, כאילו, צרי אופקים, צרי מוח, אנחנו קוסמופוליטים. אנחנו אוהבים את כולם, גם את האויבים שלנו. כן? זה הדיבור שלו. כאילו, מה מתחבא בדיבור הזה? הרי בפועל, שום נוצרי בעולם לא קיים אותו, כן? את הרצחנות הנוצרית כולם הם מכירים. את האינקוויזיציה, את הרשעות שלהם עד בלי די. ואכזריות שאין כדוגמתה. כן? אי אפשר בכלל לתאר את הרצחנות שלהם. כן, עשה הצלב, חבל לבכלל לדבר. אבל הדיבור שלהם אומר הרבה. אפילו את אויבך תאהב כמוך. לא כמוכם היהודים קטנונים, רק את רעך כמוך. אפילו את אויבך תאהב כמוך. זה נקרא, אומרים הרבה, ואפילו מעט לא עושים. כן? לעומת הדרך של אברהם אבינו, שהוא אומר מעט, הוא לא פיצה את היצר, את הצלם המלוקים שלו בדיבור. הוא פיצה את היצר, את הצלם המלוקים שלו בשלוש שיאים כמחסולת, בין הבקר עץ אברהם ויקח וכו'. בין בקר רחמתו. זה ההבדל בין שתי קצוות. זה בני חטא מול עפרון. אבל יש פה עוד משהו בעפרון. יש פסוק שאומר, בספר בראשית, כשאדם הראשון חטא בחטא אדם הראשון, אז יש לו איזשהו כללה שהוא התקלל. מהי הכלל שהתקלל? ואמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך לאדמה, כי ממנו לוקחת. כי אפר אתה, ולאפר אתה שוב. אז לא, עכשיו יש, כשקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו אפר מן האדמה. נכון? יש אפר, מה ההבדל בין אפר לבין אדמה? הגמרא אומרת, מה זה אדמה, מה זה אפר? מה זה עובדות אפר? מסעיות אפר. אז הגמרא אומרת, הגמרא בחולין אומרת, שאלה מעניינת, מה הדין אם אדם מצא כן ציפור בראשו של אדם? יש לי סיפור מעניין, סיפור עם הרב עטיה, שפעם הוא לימד את הגמרא הזאת במצרים, כשהוא ברח מהטורקים. ואמרו לו, איך יכול להיות? לימד את זה, אנשים צחקו, איך יכול להיות שיש כן ציפור בראשו של בן אדם? תוך כדי שהוא מדבר, נכנס מישהו לבית המדרש, חזר מהודו. הוא לא סנפי שיעור, הוא אומר, תקשיבו מה ראיתי, ראיתי איזה אדם אחד עושה יוגה. לא זז, כל כך לא זז, עד שציפור בנתה כן על ראשו. אמר להם, אחר בזרעתי, אתם רואים? זה לא, כל זה לא בא אליי בשביל להראות לכם מה כתוב בגמרא. טוב, בקיצור, הגמרא שואלת, כן ציפור ראשו של בן אדם. האם זה נקרא בדרך, בכל עץ או על הארץ, או שזה נקרא תלוש? אומרת הגמרא, רואים פסוק שכתוב, על זה שבא להודיע לדוד, ואדמה על ראשו. אומר שם רש"י, אם כתוב אדמה על ראשו,
מכאן שזה מחובר דרך האדם, הוא עשוי מאדמה, אז זה כמו אדמה. אדמה זה מחובר, אפר זה מנותק. אם כתוב אדמה על ראשו, זאת אומרת, זה נקרא מחובר, ממילא זה נקרא בדרך, זה נקרא על האדמה. כך גם רש"י מסביר מה זה, ויצר השם לוקחים את האדם אפר מן האדמה, אפר זה החלק המפורר, המנותק, קיבץ אפרו מארבע כנפות הארץ, כן? וקיבץ לו מקום אחד, והפך אותו למחובר, שנאמר, מזבח אדמה תבנה לי, אדם במקום כפרתו נברא. יש שתי פירושים, גם אפר מנותק, אדם הוא כאילו, יש באדם צד מפורר, נפרד, כל מקום שיש פרש, פרש שתמיד דבר מפוזר. כן? אז אפר פירושו מפורר. אסף אפרו מארבע כנפות הארץ. אדמה זה מחובר. כן? כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם אפר מן האדמה, יש לו אפשרות לקרוא לו על שם האפר או על שם האדמה. אם הוא קורא לו על שם האדמה, ויקרא את שמו, אדם. אם הוא קורא לו על שם האפר, מה יקרא את שמו? אפרון. עפרון זה ביטול הניתוק. עכשיו, כשאדם חוטא, הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, ארורה האדמה בעבורך. כן? בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך לאדמה, עד שתחזור להיות באדמה. זאת אומרת, במקום המתוקן. למה? כי עכשיו אפר אתה. ואפרת שוב. עכשיו אתה חוזר לאפר. אחרי שחטאת. כי נחש אפר לחמו. אחרי שאתה הלכת לדעתו של נחש, אז אתה עכשיו דבוק במה? באפר. בנפרד. בדבר המפורק. בדבר המנותק. נע ונד, כמו קין. אין לך חיבור על המזבח אדמה. אין לך חיבור על הדבר המחובר. אתה עכשיו נע ונד. זה אפר אתה. אתה צריך לעשות את העבודה שלך עד שתזכה לשוב על האדמה. במילים אחרות, כשהוא חוטא, הוא בגלות. ארבע כנפות הארץ. קיבץ, כמו האפר, מדרגת האפר של האדם הראשון. הנפרד, המפורק, המנותק מאדמתו. כן? זה צד האפר, זה ביטוי לאפר, נכון? אדמה זה ביטוי לחיבור. עד שובך על אדמה, כי אפר אתה ולאפר אתה שוב. ברור? או להסביר עוד פעם. הגמרא בחולין מסבירה שיש הבדל בין אפר לבין אדמה. אפר זה מנותק, אדמה זה מחובר. זה גם מובן מתוך מה שכתוב ביצירת האדם, שהוא נוצר אפר מן האדמה. יש בו גם צד אפר, גם צד אדמה. גם צד אחד שהוא מנותק, שבכל מקום שילך אדם תהיה כל תלתו, לכן אסף אדמו מארבע, אסף את אפרו מארבע כנפות הארץ, כן? הצד הנפרד שבאדם, זה מה שקורה לעם ישראל כשהוא חוטא, יכול להיקבר בכל מקום בעולם. למה? כי יש בו צד אפרי, כן? ויש צד, באדם שהוא אדמתי, שזה ממקום כפרתו נברא. במקום שנאמר עליו, מזבח אדמה תעשה לי. שהאדם, כשהוא חוטא, הצד האפרי מתגבר. ואז הוא חוטא, מתפזר בכל העולם, בארבע קצוות הארץ. כן? כשהוא חוזר בתשובה, אז הוא מתחבר לצד האדמתי שלו. כשהוא קורא שם האדם הראשון, הוא קורא לו שם האדמה שבדבר. אחרי שהאדם הראשון הלך את דרכו של נחש, הוא מתחבר לצד האפרתי שלו. כן? לכן הוא מגורש מגן עדן. ברור? הבנו עכשיו מה זה אדם הראשון ומי זה עפרון. איפה נקבר אדם הראשון? בשדה עפרון? כן, כי אפר אתה ואל עפרון תשוב. ואל אפר תשוב. מי מתקן את העניין הזה? אמרה? אז מה מסמל את עפרון? עפרון מוכן להתנתק, מוכן לקבל כסף, להתנתק מהשורש. זה הכי עפרון שבעולם.
הכי נפרד שבעולם, מוכן לוותר על אדמתו. תמורת כסף טוב, הוא מוכן לוותר על אדמתו. הכי עפרון זה השם, הוא נהל לשמו ושמו נהל לו. נכון? ואם תקן את זה, אברהם אבינו שהוא מוכן לשלם כל הון שבעולם בשביל להתחבר חזרה אל השורש. עד שובך אל האדמה, כי ממנו נוצרת. עד כאן בסדר? אז עכשיו דיברנו שני דברים. דיברנו על עפרון, ודיברנו על בני חטא. נכון? יש לנו את עפרון, יש לנו את בני חטא. אברהם אבינו קונה את האדמה גם מעפרון, וגם מבני חטא. איך זה יכול להיות? אלא צריך לדעת שבכל מקום שיש קדושה גדולה, שיא הקליפה נאחז שם. שיא הקליפה נאחז שם. ואברהם אבינו, כל הסיפור שפה בפרשה, הוא מראה לך את המקום, את גודל הקדושה שיש למערת המכפלה. גודל הקדושה שיש שם, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שלגודל מעלתו, גם גודל חטאו. עפרון נאחז בגודל חטאו. אברהם אבינו נאחז בגודל מעלתו. עפרון נאחז בצד האפרי של אדם הראשון. אברהם אבינו נאחז בצד האדמה של אדם הראשון. עד כאן בסדר? יש עוד איזה עניין במערת המכפלה, פירוש שהרב אליהו תמיד היה מזכיר בשם הגאון מווילנה. יש עוד פירוש, קראים את הפירוש, למה אברהם אבינו שילם בדיוק 400 שקל כסף, עבר לסוחר? לא מכיר. אז הוא אומר, אם אני זוכר טוב את הפירוש, אבל כן, שב-50 שקל כסף, אדם פודה בית קור, נכון? אז אם יש לך 400 שקל כסף, יש לך 8 פעמים בית קור. בבית קור יש 75 אלף אמות מרובעות, לפי החשבון של בית שאה זה 50 על 50 אמה מרובע, כן? ובית קור זה פי 30. לפי החשבון הזה יוצא לכם שיש שב-400 שקל כסף אדם קונה 600 אלף אמות מרובעות. ככה מתרגם עם התרגום. מה? 600 אלף אמות מרובעות, כמה אמרת? 600 אלף. תודה רבה לכל יהודי בארץ ישראל. אז מסביר הגאון מווילנה למה קנה כל כך הרבה. כי הגמרא אומרת, כנתינתה, כך נטילתה. פירוש. כמו שתורה ניתנה ב-60 ריבו, כך יש חובה ללכת להלוויה של תלמיד חכם עד שיבואו 60 ריבו אנשים. כן? למה? כי זה כמו שנוטלים את התורה. נוטלים את התורה, אז זה נפטר, שרה. אז אדם שהוא נותן, שנוטלים את התורה, צריכים ללכת להלוויה של תלמיד חכם ש 60 ריבוע אנשים. עד ש 60 ריבוע אתה לא פטור מללכת. עכשיו שרה נפטרת מן העולם. אין עדיין 60 ריבוע יהודים בעם ישראל. אבל אומר אברהם אבינו,
עכשיו נוטלים את התורה מעם ישראל. צריך מקום כדי שיש בו 60 ריבו מעם ישראל. מה הפשט? כתוב על משה רבנו שהיה שקול כנגד כל ישראל. יש אנשים שהם שקולים כנגד כל ישראל. שקול משה רבנו כנגד כל ישראל. שקולה שרה ממנו כמו כל ישראל. ממילא מגיע לה שיהיו כלל ישראל בהלוויה שלה. אומר אברהם, אני אקנה את האדמה שהיא מספיקה ל600,000 יהודים. אני את הסיפור, את הסיפור, את החשבון הזה, הרב היה אומר בשם הגול מבילנה, והיה אומר אותו לאנשי חברון. הוא אומר, אתם חושבים שאברהם קנה רק את המערה? קנה את כל השוק, קנה את כל את כל העיר הוא קנה. הוא קנה השוויה 400 שקל כסף. זה היה הקניין של אברהם אבינו. מה שחשוב בינינו עכשיו לומר, שהקבורה של שרה ממנו היא מדרגה רוחנית כמו נתינת תורה, כנתינתה כחתילתה. יש פה מדרגה רוחנית של כמו מתן תורה, או כמו נטילת התורה, אבל זה אותה הפעולה. כן, שתבין את הגודל, כמו שמתן תורה היה ב-60 ריבו, כך נטילת התורה צריכה להיות ב-60 ריבו, ושרה צריכה להיות ב-60 ריבו, אם אין אנשים לפחות יהיו אדמות, מקום ל-60 ריבו. זאת אומרת, מדרגת הקניין הזאת היא כל כך עליונה וכל כך חשובה, שהיא כמו כל נשמת כלל ישראל. זה המדרגה. כשיש לך דבר כזה עליון, לנסות לעצור אותו, נאחזים בו שיא הקליפה. קליפת עמלק. קליפת בני חת. שזה השורש של עמלק. קליפת עפרון, שזה נחש אפר לחמו. זאת אומרת, שיא הקדושה עם שיא הקליפה. כל זה יכול להיות דרשות נפלאות, אבל כל אחד יודע, זאת המציאות. זאת אומרת, מי שמגיע לחברון, יודע שזה ככה. חברון זה שיא הקליפה עם שיא הקדושה. האנשים הכי רעים שהיו בארץ ישראל, הכי רעים, היו ערביי חברון. כולנו מכירים מה שהיה שם הפרעות הרפת. שזה לא יאומן פשוט. לא יאומן הרשעה שלהם. יש סיפורים מבהילים. הרי לא היה מי שהביא קדמה לחברון יותר מהיהודים. באנו שם בית חולים, הביאו להם פרנסה, לא נגעו בהם, לא עשו להם שום דבר רע. שום דבר רע לא עשו להם. חיו בתוכה, מה עשו לך? מה, כלום לא עשו לך. בנו לך בית חולים, יש את הסיפור המפורסם על אותו אחד שבאמצע הפרעות באים הערבים ורוצים להיכנס לבית שלו, לא יכולים. הביאו שם אישה אחת, אומרת לו, אני צריכה ללדת, אני לא יכולה, תציל. ואמרו לו, אל תפתח, ייכנסו פה הפורעים. והוא לא מתאפק ופותח, וסתם היה שקר. ניצלו את הטוב הלב שלו, כן? והשם ירחם עשו, הרגו שם את אותו, את אשתו, את הבנות שלו, את המשפחה שלו, כולם הרגו. אחד נשאר איתך בטח את המיטה, סיפר את הסיפור. עומד היהודי, שכל עניינו זה נתינה, עומדים מולם אנשים שכל עניינם זה לקיחה. שיא הנתינה והטוב מול שיא הרשעה והרוע. עד היום זה ככה. מה הדרך? הדרך היא, עד היום זה ככה. היום כל מי שבמערת המכפלה מרגיש את זה. אתה מאבק על כל כספסה, על כל כיסא. אבל זה חדש שזה שורש כל מציאותנו בארץ ישראל.
הקניין הראשון זה שם, וכתוב, אומות העולם מונים אותנו על המקום הזה. שלוש מקומות, על שכם, על הר הבית, ועל מערת המכפלה, כל אחד יודע שאלה שלושת המקומות הכי, הכי, הכי מאבק יש עליהם. שלושת המקומות האלה. כי אלה שלושת המקומות שכולם שורש של חיות, של קדושה, וכל פעם, שיא הקליפה נעשה, נמצאת לאחל שם. אנחנו, ברוך השם, זוכים, זכינו ברוך השם, לכבוש את המקומות האלה. עדיין יש על זה ויכוחים. ויכוחים עד ימינו, גם בתוכנו. נשלוש את המקומות האלה. הרי המקומות שיש להם הכי הרבה קדושה, והכי הרבה קליפה. ולא סתם הקליפה, אלא שוש הקליפה נעשה לאחל שם. ברוך השם, כמו שאברהם אבינו סילק את עפרון משם, וזכינו, וקנה את המקום הזה. חן דוד קנה את מקום... את מקום הר הבית, ויעקב קונה את שכם, ככה בעזר השם נזכה כולנו לחזור למקומות האלה, להחזיר את מדרגת מתן תורה, ולסלק את שורש הרשעה מן העולם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני לא יכול להתמודד עם זה. יש מצב כזה שאנחנו מצמצמים לפעמים? האם יש מצב שאנחנו מצמצמים את הקדושה? אם אדם עולה למדרגות קדושה שלא שייכות לו, אז כתוב שאדם צריך להיזהר לו למקומות שלא שייכים לו. אבל באופן כללי, הכיוון הוא כן להרבות קדושה, מכיוון שהקדושה דוחה. מתי אנחנו, למשל, דוגמה של קדושה שאסור להרבות? זה לדבר. אדם מדבר על הקדושה, אומר הרבה כאילו. מדבר, בוא נעשה מצוות, בוא נעשה זה, בוא מתהדר כאילו. אז זה קדושה שמסוכנת. למה? כי מרוב דיבורים הוא מקלקל, הוא נכנס לכאילו קדושה. כן? זה צריך להיזהר מזה מאוד. כל דבר שהוא נראה כמו יוהרה, ממנו צריכים להיזהר. כי הוא מזיק, הוא גורם, זה נראה כמו קדושה, ובאמת זה בקרבו ישים הרבו. אבל דבר שהוא קדושה פנימית, לא מתחזה, אז זה הכי טוב שיכול להיות. כמה שמרבים יותר, החיצונים לא נאחזים בזה. מתי החיצונים נאחזים בזה? כשמדברים. זה דבר בדוק, הוא מנוסה אלפי פעמים. כל דבר של... קדושה שברבים מסוכן, ראיתי ישר בדיוק שבעה דברים ציווה רבי עקיבא את בנו, ואחד מהם אמר לו, אל תלמד תורה במרומי קרת. כאילו, אל תלמד תורה ברחוב. גם כתוב על רבי שאמר לרבי חייא, אל תשנה תורה בשוק, כאילו, אל תהפוך את התורה לדבר חיצוני. כי החיצוניות זה המקום שבה הם נאחזים. תעשה את זה בצורה פנימית. אבל הרב אמר שהתומה היא באה איפה שיש הכי הרבה קדושה. התורה באה שיש קדושה, אבל כשמקום שיש קדושה מוסתרת, היא לא נאחזת. כי אין לברכה שורה עליה בסמוי מן העין. כשהתורה היא מופגנת, אז השם היא נאחזת. אבל לפעמים צריך כן להפגין את התורה. יש רגעים שכן צריך. כתוב שכל מי שלומד תורה בסתר, תורתו מחרז עולם מבחוץ. זה מה שרבי אמר לרבי חייא. אתה לומד תורה בסתר, אז ברחובות ייתן קולה. אבל הלימוד הוא בסתר. למה הדבר דומה? הגמרא אומרת, זה כמו של לידת תינוק. הוא נוצר בסתר, אבל כשהוא נולד, הוא נולד בצעקות גדולות. אבל היצירה שלו היא יצירה בסתר. כשהוא נולד, הוא צורק. אבל הכל בחשאי. זה דבר בתורה. היצירה של התורה בתוכנו היא בסתר. התוצאה שלה היא
ברחובות ייתן קולה. אבל באופן כללי, באופן אישי, אדם צריך לדעת שמתדבק במדיתו של אברהם, ולא להפך, במדיתיהם של בני חטא, שזה פושט לפיו, שזה היה מסוכן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפני כל חברה להם שלום ושלום, אני חפץ למען צדקו, דיר תורה וילדי, יתגדל ויתקדש, שמי רבה. ועל מה דיברה חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. אמן. ברוך לכל יום וביום יכול ומחה לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב, אמרו אמן. אמן. ושמי רבה נדלך, אמן. ויתברך וישתבח ויתברך ויתרמה ויתנשא ויתרמה.